שנשמע שיר מיוחד של התנ"ך שלנו, אני רוצה להגיד דבר אחד מהלב. ברוך השם, זה קהילה שלנו, וזה הרב שלנו. ואף על פי כן אני רוצה להגיד שאף על פי כולם יודעים שהרב, שההנהגה שלו והמלבוש ואיך שהוא מדבר, רואים שהוא חושב שהוא אדם פשוט. אבל אני רוצה להגיד שבכל הארץ ובכל העולם, בכל מקום שבני מנשה נמצא, הוא העמוד של התורה ושל חיזוק. זה מה שאני רוצה להגיד. וזה, אני לא סתם אומר את זה. כל מי שגם בצפון, גם בכל העיירים בארץ, מי שרוצה הכוונה, מי שרוצה חיזוק בתורה, אני לא יודע. כל מי שצריך את כל הדברים האלה, מתקשרים אליו, והוא מנחה את כולם. ולכן ממש, אבל זה, כמו שאמרתי, זה הרב שלנו, וממש אחינו שהוא היום ראשי ראש שלנו, ובעזרת השם, השם ייתן לו עוד אריכות ימים ושנים, שימשיך להנחות אותנו כל הדרך עד 120, עד ולא עד בכלל. עכשיו אנחנו נשמע שיר מיוחד, שיר של אחדות, שיר של אמונה, שמע ישראל מכבוד הזמר. תודה רבה. הלו. הלו, ערב טוב לכולם. היי ביצועי כלה. אני כואצו, נכון, כהון חלו, כהון חלו, יעצו כמה ודלה, לסונה אנחנו דקתי לטראפיק זמבה, צ'נדרה הפנה צ'ו כהון פונקנה, כהון קיפתו את הקיצון פונקי פונקון, טריבר שוט זאת גם דתילה. טראפיק זמבה לנצ'ו כהון לונגי פנין. היועצו, אנחנו כמה ודלה, כגאים, כפתנו לאיים היזון לה. Kehi ating taas ay dingin nasa team yung kahit po nisong kanasaan. Tuwa ay siya may Israel lang so kay Israel kung ding nitum kipat na ahi. Kaki siya may patinin galuso ako may yung namkay mo patsat na le patinin Israel ay puy yung dahil kaya na ay kakipaya na so patinin ika galuso nga hong ko sa kakasi masinga recording ka ball perform ka na po kalo kehi love song singer kahit ating taas ay nga ay bang Sema Israel kiti pito mahong kipit tabang izin kasado na perform ko bol na yung kapoy na ko sidero ka kasi bihan lang na inihiti mo na hong limit yung lang Israel ating ako pito bang hibil ay ho sa dati ating rap tam na pen to azil tam na pen abang kilo kino si uri ating tasin yung katsatik si aluwag si uri si kangayin Raf Rahim Raf David hin abona Raf Rusia kangayin tiya so kakipa ay ko alam na sa ni kini miswata bang kadong kakipa atile sidro te ay ba tuni ra ay sidro mi tampe ay mi tam na pe hay kiti on ka sa adani tunay ay ba ko poy kung kit na kito le kimu to do hin kathime kya ni ngai pilo do ase kini lyrics song ni ba me kha kama kana sa ay perform bol na dinga kana gel ta lo ya so Zali masa ato hong sepe uenos namkay panahim sa ipiyahila kung pito matong kigo zengin kasa kilo na nene team do ay bang I will try my best to say him iyoting le alam na yun ng sautin okay tuwahin Sema Israel sautin hello check Akipain katano Akipain katano Eret Israel One, two, three, Eret Israel
Sorry guys. תודה רבה. תודה רבה על הזמר. אני רוצה להגיד לאנשים הנכבדים מה שהוא אמר בהתחלה, שהשיר הזה, למה זה דווקא מיוחד, דווקא עבורו זה מיוחד כל כך, כי הוא אומר שבדרך כלל לא שר הרבה שירים דתיים. אף על פי כן, 3 ימים לפני שעליתי לארץ, פתאום נכנס את השיר הזה בלב שלי, לא יודע מאיפה, התחלתי לשיר את זה, כתבתי את זה, ומתוך השיר הזה אני רוצה לציין רק כמה מילים. אומר שמח אני והתרגשתי מאוד, זה 3 ימים לפני עלייה לארץ. שמח אני, הדרשתי מאוד, ארץ ישראל. אז אבא השם, תודה רבה שאתה מעלה אותי לארץ, לארץ הקודש. גם אני, אף על פי שאני לא כל כך, כמו שאנחנו אמרנו, אף על פי אני לא כל כך צדיק, אבל מהיום, כיוון שעשית לי כל כך טוב, כל כך גדול, אני בא לארץ בעזרת השם, אני כבר מתחיל לשמור את מצוותיך.
זה מה שהוא אומר, זה השיר שלו, שיר כל כך נעים, כל כך נפלא. ובעזרת השם, בהמשך הערב אנחנו נשמע עוד שיר ממנו, שיר מאוד מיוחד. ועכשיו אנחנו רוצים לכבד את מר משה פינס, משנה למנכ"ל משרד העלייה והקליטה. בעזרת השם אנחנו נשמע הרבה בשורות טובות למען הקהילה גם. תודה רבה. ערב טוב, ערב טוב. ערב טוב לקהילת בני מנשה שדרות. ערב טוב לעיר שדרות. ערב טוב לסגנית ראש העיר. חבל, תודה רבה על כל העבודה שלך בקליטת עלייה. הבנתי שאתם חוגגים שבוע שלם, אתמול, היום, מחר. מקסים ממש, כל הכבוד לכם. כל הכבוד רונית, כל הכבוד לצוות, ראש העיר ולכל האנשים ששותפים בקליטת העלייה בעיר. ואני מקווה שבשנים הקרובות יהיו עוד הרבה עולים לעיר שדרות, מכל הארצות, מכל המדינות, שיחזקו את העיר, יחזקו את הציונות פה, ואת כל הקהילות. זה ערב מרגש מאוד. אני פגשתי את הרב דוד כמעט לפני 3 שנים, 2.5, בפעם הראשונה. ככה הוא היה די חשדן, די לא מה שנקרא בעברית לא כל כך איתנו. ואני רוצה לומר לכם שאחרי 2.5 הרב דוד, אני רואה בך מנהיג גדול, מוביל דרך של הקהילה החשובה הזו בעיר שדרות. עשיתם כולכם, עשית גם אתה הרבה צעדים קדימה, גם בחיבור לעם ישראל, החיבור לקהילה בשדרות, החיבור למוסדות המדינה. ואני מאחל לכם שרק תלכו ותתחזקו ותהיו גדולים ועצומים יותר בהקשרים, גם בהקשרים האלה. לא סוד, קהילת בני מנשה חשובה לי מאוד, מעבר לתפקיד הפורמלי שאני אחראי במשרד על הקהילה, בין היתר בתחומים, מול התחומים האחרים, אבל מול הקהילה. אבל בדומה לשבוע העלייה, שבוע הבא הוא יותר, מה שנקרא, מתקרב לשבת לך לך, יותר בצמוד לשבת לך לך, דווקא בחיבור של הציווי של הקדוש ברוך הוא לאברהם, לך לך מארצך. אז דווקא אני רוצה לחבר את החיבור שלי לקהילה דווקא מהמקום הזה. כתוב, לך לך מארצך, הציווי שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך מארצך, הורתך מבית אביך אל הארץ אשר אראך. ובסוף הוא אומר לו, אעשך לגוי גדול. אז אומרים, לא חוכמה, בטח, הקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא יעשה אותו לגוי גדול. אז ברור שהוא ילך. רוצים לומר שדווקא ההליכה של משה עוד התחילה, של אברהם עוד התחילה עוד לפני שהקדוש ברוך הוא הספיק לומר לו שהוא יהיה גוי גדול. וזה מה שאני רוצה גם לומר לכם, לקהילה הקדושה והחשובה הזו, גם בעיר שדרות וגם בכלל בכל הארץ, בצפון ובדרום. עם קהילה שרואה את ארץ ישראל, ורואה אתכם כחלק ממדינת ישראל ומהעם היהודי, בלי שהבטיחו לכם שום דבר. לוקחים איתכם את השק על הגב, ממש כמו יציאת מצרים, ממש כמו אברהם אבינו. אומרים לו כך וצא. במסגרת הרב דוד ככה עשה התרמות להרבה בשורות. ואנחנו גם עסוקים מאוד בשנה האחרונה, אחרי 2 מאומצות, לחיזוק התשתיות של בני מנשה כאן בארץ ובקליטה, בכלל בקליטה. חיזקנו ובעצם עשינו המון השוואת תנאים ליוצאי אתיופיה, גם בהבנה שהם צריכים זמן יותר ארוך, וצריך גם לסייע להם בהקשרים נוספים. הגענו בשנה האחרונה, בחודשים האחרונים, להבנה שאנחנו צריכים לעבור את השלב, ובהנחייתו של שר העלייה והקליטה, חבר הכנסת אופיר סופר, התחלנו בעצם לבנות את מתווה העלייה הבא. אני רוצה רגע לבשר לכם שבעזרת השם, ב-23 לנובמבר הקרוב, יוצאת משלחת מארץ ישראל של רבנים,
מתרגמים גם מטעם הקהילה, יחד איתי כמי שעומד בראש המשלחת. בפעם הראשונה, אחרי למעלה מכמעט 14 שנה, של משלחת, שבעצם באה לאשר ולבנות קבוצת עלייה. אנחנו מקווים שבראשיתה של שנת 26 כבר תהיה עלייה ראשונה. העלייה הראשונה תהיה לכיוון הצפון. יש הרבה מאוד כללים בעלייה הזו. חשוב מאוד, אני לא אפתח אותם פה עכשיו את כל הדברים כי זה פחות מתאים, אבל אני כן רוצה, וזה חשוב, זה מסר שחשוב לי ואני אומר אותו לאורך כל הדרך שלנו, בוודאי כממשלה. צריך לזכור שצריך הרבה מאוד סבלנות. זה נכון שיש פה בשורה חשובה, וזה נכון שבעזרת השם יעלו כ-1,200 עולים מקהילת בני מנשה, בראשית חצי בראשית 26, חצי לקראת סופה של שנת 26. העלייה הזו מכוונת לצפון, ובעזרת השם, אחרי שהם יסיימו את תהליך החזרה והגיור וכל מה שצריך בהקשרים האלה, הם יבחרו כל אחד מהם לאן הוא הולך ומה המשך דרכו ביישובי הקבע שלו. אז אני רוצה גם לאחל הצלחה גדולה בעניין הזה, אבל שוב אני רוצה לחזור רגע להסתייגות, והסתייגות שלי חשובה מאוד. בסוף תהליך העלייה הוא הדרגתי. זה נכון שיש כאן בשורה גדולה. יש כ-5,600 סדר גודל של בני קהילה במסגרת הספרים כפי שאנחנו רואים אותם היום, והעלייה הראשונה היא 1,200. אז אני רק אגיד רק במילה כדי שדברים באמת יהיו בתוך איזושהי מסגרת מאוד נכונה. בעזרת השם השאיפה היא במסגרת החלטת הממשלה לייצר החלטה למשך תקופה של בין 4 ל-5 שנים, להביא את כל קהילת בני מנשה שתאושר על ידי ועדת הרבנים והמשלחת שיוצאת להודו, אבל היא תהיה מדורגת. הראשונים שיעלו הם במסגרת איחוד משפחות, וזה צריך לקחת את זה בחשבון. זאת אומרת שיש שלבים של עלייה, מראשון, מאחרון, ואנחנו נפרסם את הדברים בצורה מסודרת, גם בשפות השונות. אני לא אקדים רגע את המאוחר, יש לנו עוד יום שני, יש לנו את החלטת הממשלה שתעבור במסגרת המקובלת, אז אני אשאיר את זה רגע בהקשרים האלה. אבל זה הכיוון וזה הדרך. אבל בעזרת השם זאת בשורה עצומה, גם משום שאנחנו סוגרים פעם אחת ולתמיד במדינת ישראל מכירה בקהילת בני מנשה כיהודים, ומכירה בהם כאזרחים ישראלים, ומכירה בצורך שלנו כמדינה לטפל בהם. מה שבעבר, עם הרבה רצון טוב והרבה עשייה טובה, העמותות שפעלו ועשו, עדיין הם היו עמותות פרטיות והם לא היו מדינה. פעם ראשונה שהמדינה לוקחת אחריות, ולמעשה המשלחת יוצאת מטעם המדינה, יחד עם רשות האוכלוסין וההגירה, יחד עם הרבנות הראשית, מערך הגיור, משרד החינוך, כל השותפים הרלוונטיים בתוך הסיפור הזה, כדי שהעלייה הזו תצליח ובעזרת השם תזכו לראות את המשפחות שלכם כאן בארץ ישראל. אז זו הבשורה הגדולה שלנו. אין גדול מזה לומר ולבשר את זה בשבוע העלייה, שהוא חשוב בציון שלנו כל שנה, בהבנה שהעולים החדשים מכל המדינות הם המרקם והפסיפס של מדינת ישראל. לאורך שנות קיומה של מדינת ישראל, קרוב ל4 מיליון איש הם עולים חדשים, עלו למדינת ישראל, הם עולים חדשים. מדינת ישראל מורכבת בסוף מעולים. וזה מסר שהוא חשוב. המסר המיוחד שאני רוצה, ואני מעביר אותו בכל מקום שאני הולך, ההבנה היא שתמיד תסתכל מי מימינך ומי משמאלך, לא משנה מאיזה מדינה הוא הגיע. ומה הוא צריך, איזה מילה טובה הוא צריך, איזה חיזוק הוא צריך, איזה כתף נעימה הוא צריך, כדי שכולם ירגישו בבית וחלק מהפסיפס לחברה הישראלית. אני רוצה לאחל לכם קהילה יקרה מאוד ואהובה,
יום עלייה שמח, בשורות ושמחות, הרבה הצלחה בכל. ושוב תודה לעיריית שדרות, שבעוז ובגבורו בשנתיים האחרונות סוחבת וסחבה על הגב, וזה פלאים. בדרך לכאן אמרתי לתהילה, שעובדת איתי, שמנהלת את הלשכה שלנו במשרד, איזה מדהים זה להתקרב לשדרות ולראות עוד בניינים ועוד בניינים ועוד בניינים ועוד בניינים. זה לא סביר ולא קשה. מי שלא חי את הדרום ורואה את זה בעיניים לא מצליח להבין בכלל מה קורה פה. הבת שלי גרה פה בשדרות, ואני גם יכול להגיד את זה מהחוויה האישית שלי. אז אני רוצה לאחל לכם לעיר שדרות, ובתוכה קהילת בני מנשה היקרה, בראשות ובהנהגה של הרב דוד, יחד עם חברי מועצת העיר והחברים הטובים של כולנו, שלכם ברכה והצלחה וחג עלייה שמח. תודה רבה לרב משה, ממש. טוב, תודה רבה שוב לכבוד מר משה פינס. כמו שאמרנו, אני אגיד לכם כמה זה, איך אני אציג את זה, את ההרגשה הזאת. זה קשה להציג כשהמשפחה שלך, אח שלך, או אפילו הורים, ואפילו לכמה אנשים, הילדים שלהם עדיין נמצא בחוץ לארץ ואתה כאן. אפילו שהם כאן, הם מרגישים שכאילו, אני עדיין, חצי שלי שם עדיין. אז זה ממש כואב, אבל מצד שכשאנחנו שמענו את הבשורה כל כך טובה, כל כך יפה, שבעזרת השם, ממש עוד מעט, הם יבואו אלינו, בעזרת השם, נשמח איתנו שוב כאן, בארצנו הקדוש, שוב יחזרו הביתה. ואם מחילה לכבודכם, אני שוב רוצה לתרגם ממש בקצרה את מה שאמר איפה בחריגה עם לדרגים כתמנם. הד יוצאו, ברוך השם, ממש פנטה סייצו, קליזת המחד נסעודות תרווה, סדרות נעצרו אני הבין, בני מנשה תהון. הלכה להנגה, אופישל תאגה הסיידינga, עלי עצו, כהנגה קליטת אותו, סייגי כהינאי. זה זו לקט רפו ידי היפוי. זה זו להד יוצאו, לך לך היצהי, עדי הפרשת, לך לך תהום כסיה, היפו אברהם, האם מונדה על האה. ישראל גם תואמי ההום כסול במה. איזה פרשת הכתוב צנה, ישראל האקונה מיזד המחד. תיינים או היובה, איהו האקונה מיזד המחד בעולדי היובה, אינדי אדם זונה צידיו היתן, הייתי על האום חלו. מסרצו, אורגניישן פרייבט הון נפוי היעים, תונבה, הייתה האום חלו, גורמן נן פרידי היתן. אז גורמן נן פרידי היתן, כן, וגם תלדים להמון, 2026 kita itu kaa ini kota so kita usang tu mungkin pulang dia hitai itu saya juga משהו חשוב, הרב דוד הזכיר לי, פספסתי וזה חשוב מאוד. חשוב באמת לומר שאנחנו כמדינה, ולא סתם אמרתי שמדינה לקחה אחריות, אין יותר דגל מנשה ושבי ישראל והאור. אנחנו מדברים על קהילת בני מנשה כולה, מפה ומפה. כולם, כל מי שנכלל להיכנס ברשימות, יעלה לפי הסדר שדיברנו. Kasi raso kaya diyo hintin. Masa nga ba nga, sabay lang ako mo nakipuilaw diyo. Deka lang ano mo nakipuilaw diyo. Kihakat sa akong tapoy. To ay ting sila kinungto ta. Isa gawa men kapoy so kaya diyo hitain. Koy mga nang pasilang kapitin. Kaya kamayon talang diyo ni kasi kita ako diyo na lang na ikaw ay tayo. Kaya sa inyo nga ay sa pinong musugan tila. kasi namun yo siya kasi izini siya gamhi gamno kipatay mo khamat he dingwa zelle ve ho pi ho yo e ho ka hela zelle ve ko yo le ongai ko pha jinga chou jing diu gamchang pha a ngai le tai mo khon jing diu he ti cho ya chai na pe na han ha he וכרגע נמשיך עם הערב המיוחד הזה, קודם אמרתי אחרון חביב, כנראה החביב האחרון צריך להיות עכשיו יותר מוקדם, והיא עדיין נשארת החביבה ביותר,
אנחנו רוצים להזמין את כבוד סגנית ראש העיר, חווה נחשון. הכי טוב פה, כבוד משה פינס, משנה למנכ"ל משרד הקליטה, מר הרצל שאובי, חבר מועצת העיר, רב דוד, ואני רוצה להגיד תודה למנהלת מחלקת קליטה, לכל הצוות, ומאוחד אני באה אליכם. שרה, היא רוצה שתעלה על הבמה. שרה, את לא מבריזה לנו היום, איפה היא? את צריכה לבוא לפה, רק בשבילך אני עולה לפה. בואי נש. יש פה שתי אנשי צוות שלנו, מדהימים, שעושים ימים כלילות. עד שאת תעלה אני אדבר על הפרויקטים שאתם מפתחים. רבים מכם, ובטח שמעתם, בזכות משרד הקליטה שתומכים, ויש לנו שתי מלווי עולים כאן בעיר, עם כל התקציבים המגובים גם מרשות וגם ממשרד הקליטה, אנחנו מצליחים לעשות פה הרבה תוכניות, אם זה הכנה לכיתה א', ואם זה פרויקט לנשים לתפירה, ואם זה קורסים למטפלות בגנים, שהיום הרבה נשות בני מנשה עובדות, רואים כמה אנחנו כאן מטפלות בגנים. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על כל מה שאתם עושים, פרויקטים למוזיקה לילדים. אני מקווה שגם בדורות הבאים שיגיעו, כשנכנסתי לתפקיד בעיר שלנו היו סך הכל 150 בערך עולים מבני מנשה, ולאט לאט הגענו מעל 800 איש כאן בשדרות. אז זה מראה על עבודה איכותית מה שאתם עושים בתוך הקהילה, וכמובן תודות לראש העיר שתומך בכל היוזמות שלנו, ואנחנו מבצעים את זה. אז תהנו מהערב, אנחנו בשבוע עלייה, אתמול עשינו ערב ליוצאי אתיופיה, היום עשינו ערב לבני מנשה, מחר יש לנו ערב לחבר העמים, מוזמנים לבוא גם ולראות, להיחשף לעוד תרבויות, כי מדינת ישראל זה במיוחד בשדרות אנחנו כאן, זה פסיפס מאוחד של הון אנושי של כל העליות. אז תהנו מהערב. תודה לכם. ממש תודה רבה לסגנית ראש העיר, באמת תמיד תומכת בנו על כל הדברים מאחורי הקלעים, כמו שהיא הזכירה, על כל החוגים, על כל דבר. תודה raba, Reashu. Head you to answer about Patuas and Lampiatuna. Let me hear the was Adam. Tom so the Patuan saying, Hukimo and Lampiona, they are Apan Pizu, Zimuna, and also Amani, or Lahadomo, Modawi, to show to לבן צעדתי, ועכשיו אנחנו רוצים להתקדם עם הערב, אני יודע שכולם מחכים לעוד זמר, ויהיה לנו עוד זמר, אבל לפני זה יש לנו דבר יותר חשוב. מה הדבר יותר חשוב? יש לנו מצווה מיוחד בתורה, כתוב והלכת בדרכיו, וידענו עכשיו ממש לפני כמה שבועות, שרנו בסליחות, אנחנו כולנו זוכרים מה ששמנו בסליחות, כן, תומך תמימים, עוזר דלים, סומך נופלים, וכל זה מקיים המצווה ממש במהודרת ביותר, למען האברכים ולמען כל מי שצריך בעיר, חוץ מהרב ירשל זהובי. ובעזרת השם אנחנו רוצים לקבל את דבריו. תודה רבה. ערב טוב לכל הציבור הגדול והחשוב של הרב דוד, הרב של הקהילה, סגנית ראש העיר, הגברת חווה נחשונו, מר משה פינס, משנה למנכ"ל קליטת העלייה,
אנוש, המנחה החמוד, הצוות היקר, באמת, זה ערב גדול ונפלא, שבו מציינים את העניין הזה של קליטת העלייה, של בני מנשה. אז אני אגיד לכם איזה משהו קטן, תראו, ההורים שלי באו בשנות ה-50, לפני 75 שנים לשדרות, תחילת שנות ה-50. העולים הראשונים שהגיעו לשדרות, זה עולים מפרס. אז אני שייך לעדה הפרסית. והעולים האחרונים שהגיעו לשדרות, זה קהילת בני מנשה. שימו לב איזה מרקם יחסים, איזה צירוף, איזה דבר יפה ונפלא. ואנחנו בערב הגדול והחשוב הזה, אנחנו קודם כל מודים לבורא עולם, לקדוש ברוך הוא, על הניסים הגדולים שעשה. זה לא מובן מאליו, אחרי 2000 שנה שסנחריב פיזר את כל היהודים בכל העולם, מגיעים יהודים לארץ ישראל, ההורים שלי מפרס, ממרוקו, מאזור מדינות אשכנז, מרוסיה, מהודו, מאתיופיה, ואנחנו מסתכלים, אנחנו משתהים. איזה דבר זה? אין שום מדינה בעולם שאחרי 2000 שנה התושבים שלה התפזרו וחוזרים חזרה. זה רק יד ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים כל מה שהוא עושה, והם מודים לו, כי הנה אנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא שבנושאים, ונבנה בית המקדש, יבוא המשיח וכל המדינה תראה אחרת. חשבתי כאן מה אני יכול להגיד לכם. אתם יש לכם זכות גדולה בני מנשה, אתם צאצאים של יוסף הצדיק, שעליו נאמר בן פורת יוסף, בן פורת על העין. זה לא דבר פשוט, זה לא מובן מאליו רבותיי. אז תראו, יש הרבה אנשים שותפים לכל ההצלחה הזאת, צד הקליטה בעלייה, עיריית שדרות ועומד בראשה אלון דוידי, שבא ונותן כל הכלים ואפשרויות, הגברת חווה שהיא אחראית על תיק הקליטה ועוזרת ונותנת, הם מבצעים המון דברים, המון פעילות, המון תמיכה, רבותיי. הזכות שלי הייתה שלפני משהו קצת פחות מ-20 שנה, אני הייתי ממלא מקום ראש העיר לשדרות, וזכיתי לקבל את בני מנשה הראשונים. רבי דוד הגיע לשדרות עם קבוצה קטנה, ויום אחד הזמינו אותי לשיעור תורה ביום שבת. נכנסתי איזה בית קטן וראיתי אנשים יושבים על הרצפה, צפוף, אפילו תנאים לא היו להם. אבל ברוך השם מאז הקהילה התרחבה ובאים עוד עולים. ואני מתפלל שהעולים האלה שבאים בצפון בסוף יגעו גם לשדרות. והיא תתרחב, והיא איחוד משפחות, ויהיה לכם רק שמחה וכל טוב. אז מכאן רוצה להודות לכל העוסקים במלאכה. רבי דוד, תמשיך, תראה לך. אם לא המסירות נפש שלך, שאתה מוסר נפש באמת על כל דבר ועל כל פרט, לא היית מגיע להשיג הזה. אבל אתה רואה עמל, אתה תוצר את העמל הגדול שלך. שהקדוש ברוך הוא יעזור לך ותמשיך ותצליח ותעלה מעלה, ותראה את כל בני הקהילה הולכים בדרך שאתה רוצה בה, תנחת בכל טוב, ולך חווה, תצליחי, תמשיכי בכל הדברים האלה. ולכם כולכם, מראש, והמנחה היקר וכל הצוות הגדול שמטפל בדברים האלה, ולכם ברכה והצלחה, בסייעתא דשמיא, בעזרת השם, אמן ואמן. תודה מיוחד שוב לכבוד הרב הרצל שאולי, חבר מועצת העיר. הוא תומך בכל ערב חודש שלנו, ועוד המון דברים לפני כל חג וחג. בלעדיו מה היינו עושים? דווקא אברכים, מה היינו עושים בלעדיו? אז הייתי אומר, אנשים אומרים שהוא חבר מועצת העיר, אני אומר הוא מזכה הרבים. אז בכל מקרה, ממש תודה, חבר געלקים קירין, אמרה סייצו, ממש פעלתה היה קיוצו, סנחריב חרלה יגונה, נמתן מה פינה, אין להגיד הימרה, כל נם אומם, מהימיו שיקיצו הפול נומה ואלה גם ההוקי נולקת. איהו נם צומצום מרוקו, הודו, וצומצום מרוקו ההוקי נולקת, והיא סנגיה הפאי יוהם. אז אנחנו היום, הוא לא זברה פעמים, הפעילות לתואר, וכרגע אנחנו רוצים לשמוע שיר מיוחד מהזמר אשר, מהזמר אשר, בעזרת השם נשמע שיר אהבת ישראל בארץ ישראל ביום העלייה לארץ ישראל. תודה. Halo, yom aliyah samyah nabon sa amin. Ano mahal di ba ako? Kalakas ka gila daw sa mga kalsatsa di ba? At it's in the pen. So
ay pichi le. Ini yung tawin to ay dulakan sa atin so kilomi beli. Ay ibigay ka na bola kan sa sari dam. Kan sa sari. Okay. Inspire kan. Hello. Dehar wale हम साथ हैं हो. Alpayim shana ani node מחפש אל הארץ התני אוהב כל יום מחדש הלב נשמע כל יום מחדש אולי מחר מתי הגאולה אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח בארץ ישראל של אהבה בכל יום שיגיע הנה זה בא אהבת ישראל בנשמה. בבוקר ציון עלי גדי מתפלל לא ינום לא יישן שומר ישראל כל יום מחדש אני אוהב כל יום מחדש עם כל הלב שלום על ישראל אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח בארץ ישראל של אהבה בכל יום שיגיע הנה זה בא אהבת ישראל בנשמה. נכון. אני מאמין
כך טובה, כל כך מתוקה, כל פעם שאנחנו רוצים לעזור בכל מה שאתם מבקשים. אני רוצה בשבילכם להודות לראש העיר שלנו, אלון דוידי, מגיע לו מחיית כפיים. אני חושב שעד היום רבי דוד, מה שביקש, אנחנו עמדנו דום בשבילכם. גם מבחינת התקציבים, גם מבחינת הבית כנסת. אז אני מאחל לכם ביום העלייה שיתמלא העולם הזה בעוד יותר האנשים, שיגיעו עוד עולים חדשים, ואנחנו שמחים שבחרתם עיר שדרות. אוהב אתכם. חג שמח. רבי דוד נתן לי פה לאלון דוידי לאכול עוגיות, אז אני אמתין עד שהוא יראו שנאכל ביחד. Bảo đến nè, cái họ bố tao mới bảo ai sẽ thiếu cái anh chạy là lên nhìn, anh chạy là lên nhìn mà nó ta thì nè, cái hiện là khát cái cái tiền, Zion mong cũng mà con đi là cho, có đôi khi asa pa nó anh xả video cho gì đấy, nó sẽ thêm bảo nè, pa boy good season, ama anh xả không anh xả video, có đôi khi chỗ thế anh xả thì vậy. Và sáng khăn sang mi so ngoài mà cái pa tai pa yo fa lo pin yang ya lang khana se ding kim chỉ lao he bida lyrics kan ki so ham he ma he lo pin na bida kan ki so ham tia he le ki pa ya na chu sa ki lo ne de ding kan ki so he ase banga chu ka sa ki lo le kami mo na ho lo du ka sa ki na pa chu angi na an gi am du okay ka se ki lo ni cái coi chỗ mình nộp biểu rồi India phát triển rồi nu tê ba tê nau tê u tê abo là cái trong số bị bằng cái gì là nó khô hết cái gì rồi nó khô hết cái khô kiểu tê ok sẽ đó thì cái khô bằng cái gì cái ta cái luôn là khô đi cái gì and friend ok sẽ đó cái gì là hay bị rồi cái đó rồi thùng vậy cái gì rồi ati lâu sa tan sa 1 2 3 chỉ đó đâm xuống lên Đâm xuống lên tàu. Sẽ được không? Đâm xuống lên. Once more. No, not one lại rồi. Sẽ được đâm xuống lên. Nông chưa? Entertainment. Okay, Zion mulu masa tu isa hom tu, oh. Okay, lupi upai bon cawa ikito nung kito utai umpila mesya hom di so. Okay, boleh. Come on, let's go. Zion mulu mampat lah. That's how I can't please do sit down.
Ah